עוד רגע, אני מנסה להתחבר לזום. כל יום אותו דבר. שנייה, אתם לוחצים. המורה תראה אותי עכשיו? אני במיוט? אז הם... אני לא יודעת מה לעשות, אני לא מבינה בזה זום דבר. סליחה, אתה כל הזמן מאיר לי ואני... כמה אני יכולה לעזור לי על הקטנה, אלוהים, אלוהים. אתה יכול לעזור לי רגע? אם אתה פנוי? אלוהים שלי, תשמע מה שקורה. יש פה קורונה וזה מצב קשה. חיברו אותי לזום, ולא יודעת כלום. לא מבינה איפה ללחוץ וזה ממש טמטום. מנסה כל הזמן ולא מצליחה. אני בעצבים, הלכו לי החיים. בחיית זום זום תבוא ותעזור לי פה. איזה קישור ואיזה חיבור. מה לעשות, אני בפיגור. אני יושנת לי ממול המחשב. לא שמה לזום ונוחת לי בכיף. מה שאני עושה, אני לא מצליחה. מסכנית, הלב שלי שבור והחיים קשים. אני מדברת איתך בשם כל הילדים. תרד ותסדר לנו את החיים. איזה קישור ואיזה חיבור. מה לעשות, אני בפיגור. אני יושבת לי ממול המחשב.